אני חושבת שמקום כזה יכול להיות גורם מלכד בלתי רגיל לקשת של גוונים יהודיים. מסוג הדברים, פתאום כשהם קיימים אתה לא מבין איך לפני זה הם לא היו כאן. רעיון מדהים בעיניי, ועל כן הגיע שעה באמת. קודם כל מעורר חיוך של תקווה גדולה. ושמחה, פשוט שמחה. זה מרגש כי הקונספט של המקום הוא באמת חדשני. הוא באמת רוצה להביא דברים שאין. אם כל אדם שיבקר בו יגיד, וואלה, אני מבין למה אני יהודי. אני מבין למה אני חי בארץ. אני מבין מה העם הזה הביא לעולם, או אני מבין מה התרבות הזאת הביאה לעולם. יש לזה ערך. להקים אלטרנטיבה להיסטוריה הלקרימוזית של העם היהודי, זה רעיון נהדר. רעיון נפלא. וצריך ללכת איתו בזהירות צעד צעד, שלא תהיה יומרה גדולה מדי, וזה לא יהיה עוד פעם, אנחנו מספרים עלינו היהודים. זה מאוד יומרני, את יודעת, אבל זה יפה, יפה. המקום זה יפה, המקום זה יפה. זה מדבר אליי, כי זה מאוד כנעני. אני תומכת גדולה, והייתי מלכתחילה, של הרעיון, של המרכז, וגם של המיקום בעיר תל אביב, שהוא לא מקרי גם מבחינה מהותית ולא רק מבחינה לוגיסטית. תל אביב רבתי היא העיר היהודית הגדולה בעולם, זה לא ניו יורק, כפי שכולם חושבים. מספר היהודים בתחום המטרופולין של תל אביב הוא הרבה יותר גדול, ולכן יש מקום להרבה מאוד תרבות ופעילות תרבותית בעיר היהודית הגדולה בעולם. קודם כל, תל אביב הוא המרכז התוסס של מדינת ישראל, ואין לו את הכובד השמרני של מקומות אחרים בארץ, ובמיוחד ירושלים. זאת האפשרות לא להשתמש באופי הממלכתי, המסורתי, הדתי, האמוני של ירושלים, אלא לתת איזושהי זווית אחרת שנראית לי נכונה וחיונית ואולי עקרונית יותר מבחינות מסוימות. ירושלים ממשיכה עם איזשהו מסר מתגלגל, תל אביב כאילו מתחילה משהו. ואנחנו רוצים דווקא לראות איך נראית התחלה שלא ממשיכה. תל אביב זה ניסיון ליצור באמת משהו חדש, ישראלי חדש. לא רק בהיבט הדתי חילוני, שזה חלק מהעניין, בכלל ליצור משהו מאוד מודרני, מאוד פתוח, מאוד, אבל עברי. ואני אומר למי שמדמיין לעשות מוזיאון של מקום יהודי בתל אביב, שלא יוותר על הנקודה הזאת, בגלל שיש עומק בשאלת החולין, ואני אומר את זה לא במובן של עגלה ריקה, אני מתכוון לעגלה המלאה של החולין, של האוניברסליות, של תל אביב כמו ברצלונה, של תל אביב של חופש, תל אביב של שחרור עמוק. עיר קוסמופוליטית שמחבקת ופותחת ידיים, זרועות, את הלב לכל מי שמגיע אליה. עיר של ים, עיר של חול, גלים באים והולכים, שפל וגאות, משהו מאוד גמיש, מאוד רך. בעצם העובדה שהיא שוכנת בחוף הים התיכון, ים האמצע הזה, הים הממתן, מדיטרני, כן. זה משפיע עליה, משפיע על המים האלה נושאים איתם, איזה רוח מסוימת, שמיטיבה עם הנתינות של תל אביב. בתל אביב אין מלחמות הדת, אז לכן כולם באים ללמוד ולקבל השראה מהתסוגות השונות שמופיעים שם. תל אביב היא לא עיר של ודאות. תל אביב היא עיר שהמהות של, כמעט המהות של הקיום שלה היא הטלת ספק. העם היהודי לא הוריש לעולם, לא פירמידות ולא מוזיאונים ולא כל מיני יצירות גדולות שמטיילים בהם ברחבי העולם. העם היהודי השאיר אחריו מורשת של מילים, של אתיקה, של אסתטיקה, שהכל בנוי מ-22 אותיות.
כל היצירה היהודית יצאה וחזרה מהעיסוק בתלמוד הבבלי. אז כך שאם אנחנו מנסים לחפש את הנקודה הארכימדית של, של עולם הרוח והתרבות והיצירה והמנטליות וההומור, יש לנו שם עוגן מצוין, הוא גם ייחודי כי אין דומה לו. הייתי שם במרכז את הטקסטים למיניהם, לדורותיהם, לשפותיהם השונות, ואולי מחפש את הדרך ליצור שם מחדש חברותות. המרכז הזה צריך להיות מרכז שחוגג את הוויכוח היהודי הגדול. הציביליזציה הראשונה שלמדה להתווכח בלי לחסל, בלי להרוג, בלי להשתיק, היא הציביליזציה היהודית. דווקא היכולת לדבר על יהדות, היסטוריה יהודית, טקסטים יהודיים, ולא מיד לקשור את זה לריטואל ואמונה, זה בעיניי הרבה יותר נדרש. זה חייב להיות מקום חי ותוסס ונושם ומפגיש ומכיל ומאתגר ומראה את היהדות על, על כוליותה, כולל הבעיות שלה, כולל האתגרים שלה, אחרת חבל. אם תרבות מסתירה, אם תרבות לא חושפת את המורכבות הגדולה שיש בתוכה, יש בה מן השקר. הדבר הגדול שמספרת לנו יהדות זה את הפגמים. זאת אומרת, האנושיות שלנו, היצרים שלנו, חוסר סבלנות שלנו, הקנאה שלנו, זה התשתית. אז כשמספרים את הסיפור של היהדות, אפשר להניף דגלים, עם ישראל חי והכל יפה, וזה זה, זה חייב להיות עם כל המורכבות של זה, עם אחים מגעילים שזורקים את אח שלהם לבור, ועם עם, עם סיפורים מטורללים, מטורפים, ש, שהמהות שלהם היא הנפש האנושית, ועם כל הכיעור שלנו, ועם הכל ביחד. אני הייתי רוצה להחזיר לסיפורים את האפשרות לראות גם את האפל והטרגי, לא בצורה של קיץ' מוסרי, שמחלק ציונים רק למי טוב ומי רע. אז היהודי הוא גם רע, והוא גם לוחם, והוא גם אכזרי. ואני לפעמים מאוד שמח לדעת שיש גם את המרכיבים האלה אצלנו. ולא רק... אני לא רואה את זה, זה לא נגטיבי. תכירו את עצמכם כמו שצריך, זה אנחנו. מקום של חשבון נפש של העם היהודי. מקום שבו אתה לא עוסק בשיבוח עצמי, ובתפיחות על הכתף של עצמך, במקום שבו אתה שואל שאלות. איפה טעינו? איפה הייתה לנו גבות לב? איפה עשינו עוול לאחרים? מה שמאפיין כן את העם היהודי במובן הזה, שמה שהביא אותו כן להישגים עצומים, זה שהוא ידע בעצם לקחת את המשברים שלו ולהפוך אותם להזדמנות לצמיחה מחדש. הייחוד של העם היהודי, וזו גם אני חושבת הסיבה שהוא הצליח לשמור על עצמו לאורך זמן, שהוא היה עסוק בהתקדמות מתמדת ובלמידה מתמדת. למידה שמכבדת גם את המסורת, אבל כל הזמן מתחדשת בעצם. הייתה לו מסורת של חידוש. הוא ראה את המציאות, הבין שהצרכים משתנים, האפשרויות גדלות, אבל לא היה מוכן בשום אופן לנטוש את משאב התרבות האדיר הזה של המקורות היהודיים. מה שאני הייתי רוצה לראות זה איך לוקחים את הקשיים שאנחנו התמודדנו איתם, והדרך התמודדות עם הקשיים האלה, שהיא הייתה חדשנית ולא קופינג של הילידים. אבל היא גם המקור לחדשנות טכנולוגית, כי אתה בעצם אומר, אני לא מוכן לקבל שום דבר כתכתיב. יש פה רמת חדשנות בישראל שהיא מאוד מאוד גבוהה. זה נכון בטכנולוגיה, שזה אולי הסטארט-אפ ניישן שאנחנו מדברים עליו, אבל זה גם נכון ברחוב. אתה הולך, שואל, אתה רוצה, זה הבדיחה שאומרת, אם אתה רוצה שלוש דעות, תשאל שני ישראלים. זה אולי הבסיס של יוזמה, שכל אחד חושב שהוא יכול, כל אחד חושב שהוא יכול, מאמין ביכולת שלו להצליח, יש לו דעה לכל דבר. התשובה שלי היא שבמשך כל השנים לימוד תורה היה הערך הכי חשוב, המרכזי ביהדות, כן? כתוב תלמוד תורה כנגד כולם. זה תמיד היה ערך עליון. זה גם כן עניין ערכי, כן? זה הדבר הכי מוערך באופן
מסורתי, מאות שנים, אלפי שנים. זה עיסוק אינטלקטואלי, וזה הקרין על עיסוקים אינטלקטואליים אחרים. סטארט-אפ ניישן זה לא רק סטארט-אפים, זה לא רק חדשנות טכנולוגית, זה גם ערכים כמו של השבת, של זכויות עובדים. אני חושבת שזאת הזדמנות מצוינת גם לדבר על הערכים היהודיים, בין אם זה חסד, בין אם זה התפיסת הגר והאלמנה והיתום. בלי הומניזם אין יהדות. זה נשים על השולחן, את מבינה מה אני מתכוון? בלי ממד של כבוד האדם, האדם נברא בצלם, הגר, היתום והאלמנה, זה אין יהדות. בעיניי העם הזה הוא העם שהביא לעולם כולו את הבשורה שהאדם הוא טוב. במובן הזה שתרומה מוסרית מרכזית, כי היא הופכת את מסכת הערכים שלנו, לכזו שיש בה ערכים מוחלטים, והיא לא כולה יחסית בהביורית. שיש כמה עיקרים אנושיים שהם אלה ערכים מוחלטים. ערך האדם. נדמה לי שזה העיקר. המסע אל החירות. יציאת מצרים זה סיפור של יציאה לחירות, שכמו שהיינה מצטטים אותו, כמי שאמר, שמאז יציאת מצרים, כל התרבויות בעולם, המילה חירות אצלם, יש לה מבטא עברי. כי אנחנו הדבנו את חותמנו בנושא הזה. יהודים במאות השנים האחרונות עמדו בכל מקום אפשרי בראש התנועות לזכויות אדם ולזכויות מיעוט, לשחורים באמריקה, ניסוח אמנות זכויות האדם באירופה, זה יהודים. יהודים היו נלחמו על זכויות האדם וזכויות המיעוט. אם מקום כזה רוצה להסתכל על התרומה היהודית של היהודים אל העולם, הם יצטרכו לדעתי לפחות במינימום להסתכל לא פחות על התרומה הענקית של העולם אל היהודים. אנחנו אוהבים לחשוב על עצמנו כמי שאינם נטמעים בין הגויים. בטח נטמעים, חיים עם הגויים. האילוצים הם אילוצים היסטוריים, פיזיים, קשרים עם הקהילה שסובבה אותם. מה הם סופגים מהקהילה הסובבת? ומה הם תורמים לה? ואיזה סוג של, כן, אוסמוסיס מתקיים בין העם והסביבה? אני חושבת שזה כאילו מין חוט שהוא תמיד מעניין לראות אותו. ואם נזכור שמה שיצרנו אותו, יצרנו אותו מתוך קונטקסט, מתוך דו-שיח, מתוך דיאלוג עם העולם, זו בשורה שמאוד מאוד חשוב להביא אותה. הגדולה שלנו שאנחנו ממש לא זהים למה שהיינו, וששרדנו לא בכל זאת, אלא בגלל זה. אלא דווקא היכולת של היהדות להתפתח, להשתנות ולהיות בקשר עם העולם החיצוני כל הזמן. שהוא כאילו מאיים, אבל הוא מעשיר. כל התהליך הזה של התמודדות עם שינויים בעולם החיצוני, האופן שבו היהודים נדרשים להמציא את עצמם מחדש, ממציאים כל מיני תגובות ואחר כך מתמודדים עם התוצר שלהם, אני חושב שזה תהליך מרתק ורלוונטי בהחלט גם לימינו. לעמוד על שפת הים ולשאת פנים אל המערב ולשאול למה יהודי? מה בין היהודי שבי לאוניברסלי שבי? האם יש משהו ליהדות כיהדות שהיא נבדלות, שהיא אחרת? אתה רוצה להיות אחר? אתה רוצה להיות יחידי? או שאתה רוצה להשתלב? זאת שאלת השאלות. מה שאני באמת רוצה שיקרה לאדם שמבקר שם, זה שהוא יצליח לתהות על השאלות האלה, מהו הסיפור היהודי? מהו הסיפור היהודי? וכמו בלמידה תלמודית, אין איזה תשובה. זו בעיקר שאלה. יהודי צריך לצאת עם המקום הזה, עם שאלות. האם אני רוצה להיות חלק מזה? האם אני רוצה להמשיך להיות חלק מהתהליך הזה? האם יש לי זכות בעצם מוסרית להגיד את הענף הזה אני חותך, אני לא רוצה יותר להיות ענף בעץ הזה? שיבין שלעם ישראל יש ייחוד. זה עצמו דבר גדול. גם אם הוא יצטרך לחשוב מהו בדיוק הייחוד, במה הוא בא לידי ביטוי. אבל עצם העובדה שיש ייחוד. אני רוצה גם שאנשים שהם בטוחים במה שהם חושבים, יצאו עם קצת ספק. כדי לעורר שאלה, לעורר את ה... ונכון, יש אנשים שלנו העלאת שאלה, היא כפירה בעיקר. כל מוזיאון בעיניים, הוא מחפש את האמת.
צריך לפתוח את הדברים האלה. כל העניין הזה הוא סכנה אחת גדולה. כל מקום, כל בלטה שם זה מוקש. כל בלטה זה מוקש. את שואלת שאלות נורא חשובות. למה? מה? מה זה יהודי? מה זה תרבות יהודית? מה נתנו היהודים? לך תדע, זה כל כך מסובך לקבוע. אין נרטיב של העם היהודי שאת תוכלי לספר בו סיפור שבו יהיה לך מענה לכולם. אין כזה דבר. במקום הזה, איך שאני רואה אותו, אמור להיות הכי אינקלוסיבי והכי רחב שאפשר. וכשאתה מנסה לו התאמה לחרדים, אתה עלולה לסרס אותו. אנחנו צריכים לא לפחד, לא מהימין, לא מהשמאל, לא מהחרדים, לא מאף אחד. לעשות משהו שהוא world במובן הזה, לא רק world במובן של זמן או מקום, אלא world במובן שכל הדברים אפשריים. המקום הזה לא צריך להתחנף. לא לפילנטרופים, לא ללאומנים, לא לישראלים שרוצים להתבצר בישראליותם ולא מעניין אותם העולם. לא לאנשים טובים מן העולם היהודי שמסתכלים על ישראל כעל איזו שם אקזוטיקה או קוריוז. לא ליפול בזה שהעם היהודי הוא מצוין, ולתת את זה כהגדרה. כי אם לא יהודים היו אומרים את זה עלינו, היינו אומרים שהם אנטישמים. אני לא רוצה לראות טפיחה על השכם, כן, והתנסות, וכמה אנחנו טובים, ואנחנו, כן, ואחרים הם עם הארץ. אוי לנו אם יקום דבר כזה. זה אנחנו, אנחנו לא רוצים לא קורבנות ולא התנסות. אנשים סבלו מהרבה מאוד טראומות. אנשים מרגישים מותקפים, אנשים מרגישים מאוימים, זה נכון. עכשיו אנחנו רוצים להתחפר בתחושת הקורבנות הזו. אם יש מושג שהייתי רוצה שלא יהיה במוזיאון, זה הקורבן. אוי ואבוי אם מקום כזה יהיה מזוהה עם שואה. אוי ואבוי אם זה יהיה עוד יד ושם. כמו שאוי ואבוי אם זה יהיה עוד מוזיאון ישראל. לא צריך את זה כעוד מוזיאון ישראל. ולכן צריך נורא להיזהר שמקום כזה לא יהיה אתה בחרתנו. זאת אומרת, באיזה אופן אנחנו מרכז שמסתכל לא רק על עצמו, אלא על העולם, שהוא בפתיחות אל העולם, שהוא רוצה ליטול חלק בעולם, לא הדבר הזה, בדיוק הפוך מהמסרים שמהדהדים, של הקורבנות, של העם בדד ישכון, שבכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו, המסרים האלה מהדהדים אותם בהרבה מאוד מקומות, זה, אני לא מרגישה שיש צורך להדהד אותם במקום נוסף. לא הייתי מדבר על ישראל כמין המקום שאליו היהדות לדורותיה חתרה, והנה הגענו למנוחה ולנחלה. אנחנו צריכים לזכור שהיהדות ותיקה יותר ממדינת ישראל, עשירה יותר ממדינת ישראל, אוניברסלית יותר ממדינת ישראל. היהדות שצריכה להיות שם במרכז בעיניי היא יהדות הרבה פחות טריטוריאלית. יש סכנה ש ה-lowest common denominator, המחנה המשותף הנמוך ביותר, מגיע לרידוד כל כך נמוך, שבעצם לא נשאר ממנו שום תרכיז תכני. למקום כזה, הוא יכול, הנפילה שלו תהיה, קודם כל אם הוא יהיה קיץ'. זו הצגה סנטימנטלית, של איזה מין סטריאוטיפ יהודי שאתה אולי מתרגש ממנו לרגע ולא למדת ממנו כלום. אם רוצים לשמור על פן אנושי במוזיאון כזה, אז אי אפשר להיות אובר טכנולוגיים, והנטייה של מקום כזה תהיה להיות מאוד טכנולוגיים, הולוגרמות ופטנטים כאלה ופטנטים אחרים, ואתה לוחץ כאן וקופץ ההוא ויוצא ההוא. כי אם המוזיאון הזה לא יביע משהו אנושי, הוא ייקשל. ואם לא תפילי מלכתחילה את תראת המבקר. אני נכנס להיכל התנ"ך, אני נכנס למוזיאון ישראל, ויהיו 40 קילומטרים של open space לא ברור שצריך להפיל עליי את אותה יראה, אלא תדברי ברור. וברגע שאני בא לספר ולא בא לחנך, ואני לא אומר
שאתם חייבים להיות כמו X או כמו Y. אני מתפעל מרבן גמליאל, ואני רוצה לספר למה אני מתפעל. יש קושי אחד של להיות חינוכי. זה לא טוב. מקום שהוא יותר מדי חינוכי, זה כזה... זה, לא, זה מאבד את הקשב, צריך להיזהר מיתר פדגוגיה. לא ליפול רק לפח של העכשווי והאומנותי. ואני אומרת את, זה, אומרת את זה דווקא בגלל שאני רוצה שיהיה במקום הזה גם פעילות אומנותית ויוצרת. רק להיזהר שזה לא יהיה במקום. כי אנחנו לא יכולים, זה נורא לא יהיה הוגן, להגיד, אוקיי, הנה עכשיו יצרתי משהו על סמך איזה מקורות מהמגרב, ועכשיו יצרתי משהו על סמך מקורות מהחסידות, זה נחמד. אבל לא כדי בעצם למחוק גם את הערוץ הגישה שלנו, ואת האופן שבו כל אדם יכול לחוות את מה שהיה. כלומר, אני בדעה שמיטב החומרים שיכולים להיות מיוצגים ארכיונית ובארכיב נגישים, הם צריכים להיות מאוד מאוד נגישים. ברגע שאנחנו שמים מוזיאון גדול לעם היהודי, המקום, עכשיו מה זה המקום? מקום זה השם של הקדוש ברוך הוא, זה העניין. ברגע שאנחנו שמים את זה במרכז, ואנחנו מוציאים החוץ האוכלוסיות ישראליות, עשינו עוד צעד כדי לחזק את הגזענות. ועל מנת למנוע את זה, צריך למצוא את המקומות איך לקרב את כל האפשרויות, איך לתת ביטוי לפחות למגוון של אנשים, לא לפי הזהות הדתית שלהם, אלא לפי השייכות שלהם. אני רוצה שיהודי חרדי שנכנס לבית הזה, למקום הזה, ירגיש בבית שלו. יהודי קונסרבטיב ריפורמי, כשהוא נכנס, ירגיש זה בבית שלו. יהודי שאינו דתי, שהוא נכנס, שהוא ירגיש בבית שלו. אז צריכה להיות באמת פינה לכל דבר ודבר. גם לעולי המזרח שהגיעו לכאן ב-1950, עם המעברות ועם כל הסיפורים האחרים. זאת אומרת, היסטוריה ישנה וחדשה. אני יודעת שאני, אלמלא הדודים והדודות שלי, לא הייתי יודעת שום דבר על מלחמת העצמאות כאן, משום שלמדתי בבית ספר, שזה לא היה חלק מתוכנית הלימודים שלו. עכשיו, אותו דבר, התלמידים שלא לומדים בבתי ספר דתיים, לא יודעים שום דבר על המורשת שלנו, ותשעה באב זה עוד יום שאפשר למחוק מהחיים שלנו, ולהמשיך הלאה. הסיפור שחייב להיספר הוא סיפור גם אשכנזי וגם מזרחי. כל פעם שאנחנו מספרים את הסיפור היהודי, במיוחד הציוני, מתחילים בווינה. ויש את בן גוריון, ויש את הרצל, ויש את נורדאו, ויש את אושיסקין, ויש את טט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 
כעבור שנים, כשגורשו, עזבו, נדחפו מצפון אפריקה וגם מתימן וגם עיראק מאיראן, אבל אנחנו תמיד מספרים את זה כסיפור משני. כל הסיפור הזה הוא מרחב עצום, הוא לא נמצא בתודעה, הוא לא נמצא בזה. אנשים אומרים לך חוק עברית וערבית, אבל עברית וערבית, יש לך אמירה של הרמב״ם, זה שפה אחת, אומר הרמב״ם, עברית ערבית. אז כל זה בא מספרד, זה אנשים שפגשו מוסלמים וחיו עם ערבי והיו דוברים ערבית. אז כל, בלי חלילה רגע אחד להקל בדמויות חשובות בעולם האשכנזי. אני חושב שהדבר החכם לעשות הוא להפסיק להסתכל על הנרטיב שקיים היום ולנסות לספר את הסיפור של קבוצה אחרת דרך אותו נרטיב, אלא לנסות להביט על הנרטיב או לא דרך המשקפת של זה. זאת אומרת, זה לא מה אנחנו לא, אלא מה אנחנו כן. מי שמכיר ומודע להיסטוריה היהודית לדורותיה, הוא מבין שכל ניסיון ליצור משהו אחיד, לא אחדות, אלא אחידות, הוא הביא לחורבן. וכל ניסיון ליצור שכאילו יש אמת אחת, אמת אחת, כן? הוא הביא לחורבן, לשנאת חינם. זה לא חייב להיות קונסנזוס. זאת אומרת, זה לא חייב להיות זה שצריכה להיות ועדה של 200 איש והם כולם צריכים להסכים על זה, כי זה לא יקרה בעם שלנו במיוחד. אבל צריך להקשיב להרבה מאוד אנשים ולצאת מ... זה יהיה מאוד מסוכן אם 6-7 אנשים פשוט ישבו ויגידו, תשמע, זה מה שצריך לעשות ואנחנו וכל השאר יתיישרו. להציף סיפורים שסופרו פחות,
בפריזמה שלי כמובן, זה נשים שכמעט ולא היו בקדמת הבמה, וזאת הזדמנות להציב אותם. אם לא נכניס באופן מודע את הנשים, יצא לנו רק גברים. זאת פשוט המציאות. אם הדברים האלה לא יעשו באופן אקטיבי, הם לא יהיו. אם נגיד יהיה מקום במוזיאון שידבר על המשפחה היהודית, אז אני מצפה שמלבד להראות אבא, אמא, שני ילדים, כלב חתול ונרות של שבת, יראו משפחה שיש בה שתי אמהות, או שיש בה שני אבות, או שיש בהם סוגים אחרים של משפחות, של משפחות יהודיות לכל דבר. זה הפעם הראשונה בהיסטוריה היהודית, שבעצם מתקיים מפגש בין שני דגמים של יהדות, שתי תפיסות שונות של יהדות, וזה דבר עצום ביותר, ודווקא בזה שאני חושף את נקודות השוני בין הקהילה הזאת לבין העולם הרבני, אני בעצם חושף שיש משהו ייחודי, יש משהו פרטיקולרי, יש איזשהו קול מיוחד שהמסורת האתיופית מביאה אותה לארץ ישראל. ואני רוצה שקול כזה מיוחד יהיה במרכז הזה. שמקום כזה ידע להכיל את התנודות כמשהו שמשקף את התהליכים שהחברה עוברת. כלומר, לא רק לצפות שיגיעו אליו המקום, אלא מקום שהוא דינמי, זאת אומרת שנכנסים ויוצאים, אבל הוא גם מגיע אל הקהילות. זה מזמין את האנשים, אני חושב, לשאלות ולבטים ולחשבון נפש, לפי מה שהם יכולים לקחת על עצמם. פה הסיפור, לא כל אחד יכול לקחת על עצמו כל שאלה. לנסות ולהבין איך המסורת היהודית, התרבות היהודית, ההיסטוריה היהודית, רלוונטיים לחיינו במאה ה-21. אני חושב שאם יש היום בעיה בעולם היהודי, המשבר הוא בדיוק במקום הזה שבו כאשר יהודים מודרניים מסתכלים על חייהם ומנסים לתרגם את המסורת שלהם ולשאול למה אני צריך את זה עכשיו, יש להם קושי למצוא את החיבור הזה של רלוונטיות. התפיסה ש... אדם יכול להיות יהודי מלא וחילוני גמור לא הייתה קיימת. דת הגדירה את היהדות הגדרה מלאה. אפשר לומר, בגלל היעדר טריטוריה, היעדר מדינה, אז הטענה הזאת שאנחנו יהודים מלאים ואנחנו יחד עם זה לא מקיים בכלל מצוות, היהודי החדש הזה, היא טענה מרתקת. יהדות לאום, זאת המהפכה אולי הכי גדולה של העת האחרונה, שאומרת ההגדרה שלנו היא הגדרה לאומית, הדת משרתת את הלאום ולא הלאום את הדת, ולכן בהינתן לאום לא צריך דת. האם יהדות היא יהדות שמשחררת מהאדמה? השאלה הזאת היא שאלה קריטית לכל התפיסה הציונית שלנו. אז לי נראה שאחד השאלות הכי חשובות שדווקא נשאלות עכשיו, ממש בימים האלה, זה ההמשכיות בין ישראל לבין היהדות. והרבה אנשים מאוד יקר להם הרעיון שמדובר בעם אחד. עם המשאלת לב הזאת אנחנו עיוורים לעובדה שישראל היא כנראה איזושהי התפתחות חדשה של יהדות. היכולת הזאת לא להגדיר את עצמנו. אנחנו עם, כן, דת, כן, מורשת, כן, שפה, כן. אבל זה מין ון דיאגרם, יש חפיפות, אבל אף אחד לא צריך להיות בכולם. אבל ככל שהוון דיאגרם thins out ויש כמעט שאין חפיפות, אז זה נעשה דל יותר ויותר ויותר. אני פוחדת מבפנוכו, מהאובדן שלנו את הקשר, את האהבה לתרבות שלנו, את האהבה למסורת, את העמיות שלנו. אחד האתגרים הגדולים של היום זה למצוא דרכים להמשיך לתת עוגן זהותי שהוא עוגן עשיר בתכנים. האם יהודים יוכלו לייצר עולם יהודי שהוא לא יוכל לשאת את עצמו על משק כנפי ההיסטוריה האדירים של המאה ה-20 ושהוא יהיה עמוק ומשמעותי? אני כן חושב שראוי היה לייצר איזשהו קורפוס או איזושהי מחשבה משותפת על מהו המטען הזה שאנחנו רוצים שיהודים יטענו בו כדי שתהיה להם שפה תרבותית משותפת.
את שואלת מה צריך להיות המטרה של מקום כזה, לחזק את ההרגשה הזאת של משפחתיות. אנחנו מחפשים משהו שישמור את הקשר של העם הזה, שישמור את חוויית הבית, את האוכל, את ההוויה, את הזיכרונות, את המנגינות. אם המקום ימלא את החסר הזה, אשרנו מה טוב חלקנו. אני חושב שהפרויקט הכי חשוב עכשיו ביהדות זה להרבות את הסובלנות בין הכיוונים השונים. האנשים מכל מיני זרמים ועמדות יפנימו יותר ויותר את חזונו בעצם של הרב קוק. העולם כולו וגם העם היהודי הוא מקהלה, הוא תזמורת. צריך להיות כתוב ברוכים הבאים כולכם. יהודים ושאינם יהודים. יהודים מכל הסוגים, המינים, הצבעים והגוונים. מאמינים ושאינם מאמינים. חילונים להכעיס ואלטרא-אורתודוקסים להכעיס. ובלבד שישמר קו אדום אחד. כבוד וקשב לכל שותף לשיחה.